הלו, כאן שכטמן, חתן פרס נובל לכימיה. שואלים אותי לפעמים על איזה תחום מדעי אני ממליץ, והתשובה מאוד פשוטה. שימו לי את הביט. מה יותר מופלא מעולמה של הרפואה? פיתוח תרופות לבריאות האדם, ניצחון על מחלות וגם מניעתן. במקום שיש חיים, שם אנחנו נמצאים. זה סי או שתיים? אנחנו נהיה כאן בשבילכם שיגמרו המים. אנחנו מצילים את העולם וזאת עובדה. זאת ציפור? זה סופרמן? לא, זה חוקר במעבדה. כן, זה נחמד להבין את האטומים של המים, אבל לתת בראש זה לחקור איך אפשר לחיות עד גיל 200. או מעתיים, אם אתה נמצא בירושלים. אם מעניין אתכם לפתור את חידת התודעה, איך הופכים עכשיו לאיש, מה קורה בזמן שינה, אז תעזבו את האטומים ותביאו חלוקים. חקר המוח, פסיכולוגיה, מדעי החיים, זה תחום מדהים. ממליצים עליו 4 מכל 5 רופאים. ואם אמרו לכם פעם שהמוח הוא חידה, אז בדיוק בשביל זה תמצאו את המדע. מדע. היי חברים, רספקט. אין ספק שיש קטע לפיפטה, וגם מדעי החיים זו אפליקציה לפנים, אבל כולנו מבינים שעתיד במחשבים. מכוניות בלי נהג כבר נוסעות על הכבישים, במסלול הכי מהיר יש דור חדש של אנשים. להיות היום בהייטק זה יביא לכם שמחה, וגם למנהל הבנק שלכם, הוא יעשה לכם כיף, פתאום אתם תהיו הכי ביפה. שמעתי את כולכם, אנשים חכמים, וכדאי שתתמקדו בעולם המחקר ופחות בשירים. במעבדות שלכם יש כנראה המון חשמל סטטי. ובין אל, כל מדען הוא בשבילי הכוכב הבא של ישראל. תפתיעו את עצמכם, תשאירו שיר, אל תפחדו ליזום. חפשו תשובות בטלסקופ או במיקרוסקופ, בחלל או בריבוזום. זה עניין של סקרנות. של דמיון עם מציאות. השאלות שתשאלו, הן ישנו את העולם. זה טוב לישראל וזה טוב בשביל כולם. אלברט איינשטיין? כבר היה. הבא? יכול להיות אתה. או את. אתם רוצים עוד פעם שנחזור על זה?